אוקיי, בוקר טוב לכולם. אני ברשותכם מבקש לפתוח את הכנס להרכיב את השלם לציום יום השואה הבינלאומי, היום הבינלאומי לשואה, ולהודות לכל מי שתרם ותרמה, כדי שנוכל להיות כולנו כאן ועכשיו. מזג האוויר והמגפה לא מקלים עלינו, אך כמות ההתעניינות בכנס מחממת את הלב. תודה לכל מי שנרשם ונרשמה. להרכיב את השלם, משמעו העיקריתי, שאת מהלכי מלחמת העולם השנייה ואת משמעותה, יש לבדוק בהסתכלות ממוקדת על אוכלוסיות ואזורים במרחב הגדול הזה שנקרא צפון אפריקה, ולא בהכללה, שכן ביטויי המלחמה והשפעותיה היו שונים ממקום למקום. הדוגמה הבולטת לכך היא נושא הכנס שלנו היום, יהודי מרוקו הספרדית, ובתוך המכלול הזה גם יהודי טנג'יר. אני מקווה כי הכנס היום יפתח צוהר להבנה טובה יותר של מצב היהודים באזור מיוחד זה ואת גורלם. בכנס משתתפים גם אורחים, קולגות וחברים ממרוקו ומארצות אחרות, ואני מבקש להודות להם ולברך אותם על השתתפותם. אנו מקווים כי הצעד הקטן שאנו צועדים היום יהיה הראשון במסע ארוך של שיתוף פעולה. אני מבקש להודות למרכז חיים הרצוג לחקר המזרח התיכון והדיפלומטיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ולעומדת בראשו דוקטור אורית וקנין יקותיאל, על שיתוף הפעולה גם בכנס זה. אני מאחל לכולנו כנס פורה ומוצלח. הכנס יתנהל בשפה העברית, אך קיים גם תרגום סימולטני לצרפתית. אתם אמורים ללחוץ על הגלובוס הקטן שמופיע למטה, הכדור של הגלובוס, ועל ידי כך להתחבר לתרגום בצרפתית. ביקשתי מיושבי ראש המושבים שכל השאלות ישאלו רק בצ'אט, וצוות מרכז התיעוד יקבל את השאלות. אני מתכבד להזמין את מר יעקב יניב, מנכ"ל יד בן צבי, ומנצל את ההזדמנות להודות לו על המחויבות והתמיכה הבלתי מסויגת לאורך שנים רבות במרכז התיעוד שלנו. תודה, יניב. בבקשה. מכובדיי כולם, בדברי ברכה פותחים יום עיון או כנס, נהוג לרכז את דברי התודה לקראת סוף הדברים. אחרוג היום ממנהג זה ואחלק ברכותיי לשניים, ראשית ואחרית. אני מבקש לנצל הזדמנות זו היום ולהודות בפתיחת האירוע וראשיתו לעדינה שודובסקי, מוועידת התביעות המסיימת את תפקידה שם. עדינה הינה חברה ותיקה, מלווה את המרכז הקיים אצלנו לתיעוד יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, ואת פעילותו משך שנים רבות. עדינה הפגינה ידע ומעורבות גדולים בנעשה במרכז, גם באמצעות שאלות נוקבות, אך כשמה בעדינות רבה, ותמיד ידענו שהנבעו מהכרתה בחשיבותו של המרכז ובערך פעילותו. עדינה הדגישה את הצורך בדחיפה ליציאה החוצה, לא לשמור את האוצרות הנאספים עבורנו בלבד. לאורך כל השנים חשנו באכפתיות הרבה שלה לפעילות המתקיימת כאן, ועל כך אנו מודים לה מקרב לב. רחל ינאית בן צבי לימדה אותנו כי, ציטוט, ירושה רוחנית אין שומרים באמצעות שם של רחוב. צריך לחיות את ירושתו. במקרה שהיא דיברה, זה היה את ירושתו של יצחק בן צבי, על ידי ראייה, שמיעה וקריאה. סוף ציטוט. במילים אחרות, הנחלה, הנחלה, הנחלה. בכך עדינה הלכה בעקבותיה של רחל ינאית בעצמה. תודה עדינה על העידוד והתמיכה מתמשכים בשם הבית הזה. אני שולח לך ברכות הצלחה בהמשך דרכך. מסגרת זו של שימור, של חקר ושל הנחלה הינה מסגרת יסוד של עשייתנו ביד בכלל ושל המרכז לתיעוד יהודי צפון אפריקה בפרט. צמד המילים מרכז תיעוד יכול להטעות. ניתן להבין כי עיסוקו המרכזי ואולי יחידי הינו פסיבי באופיו, ליקוט ושימור על מנת לתעד, ולא היא. מושכל יסוד של המרכז הוא להשתמש בבסיס האיסוף של מסמכים, צילומים ותעודות על מנת להנגישם ולהנחילם לקהל הרחב. לא הייתי כאן בשעה שהוקם המרכז לפני כ-15 שנים.
אני מניח שלא התפלא לדעת כי קיימה בזמנו התלבטות בקביעת שם המרכז. יהודי צפון אפריקה בתקופת השואה, או כשמו כיום בתקופת מלחמת העולם השנייה. וההבדל הוא מהותי. רומז על אי הסכמה קיימת בין מי שחיו שם ובין מי שחוקרים את התקופה. לגבי מהות קורות יהודי יהדות זו באותה התקופה. האם קורות יהודי המרב אינם חלק ממושג השואה או שאינם נכללים בתוכה? איני בא להתיר שאלה זו ולהציב בסופה סימן קריאה. אני יודע כי הסתכלות זו לראה אותם הימים מעלה שאלות בסיס וביניהן, מה משמעות מושג השואה? האם רדיפות יהודים וצווים מגבילים באותו הזמן הינם תנאי מספיק? האם קיומו של גטו הינו תנאי להכללת קהילה מסוימת באירועי השואה? האם רצח בני הקהילה הוא תנאי הכרחי? ועוד ועוד שאלות. ברור מכל מקום כי קיימת חשיבות עצומה לתעד את אירועי אותם הימים. לעתים התיעוד הארכיוני דל או לא מקיף דיו. העדות האישית בעל פה או הכתובה היא התבלין המשביח ומפרט את עובדות היסוד הידועות. אסור שהגעת לבנך יישאר לחג הפסח בלבד. עלינו למהר ולאסוף, לאגור ובעיקר להנחיל לבנים, לנכדים ולבאים אחריהם. לא נוכל לבצע המלאכה חשובה זו ללא סיוע של מי שמחזיקים בידם מסמכים, מכתבים, תמונות וזיכרונות בני הזמן. כך בדיוק הגענו לאחרונה לספר שכתב סימון בן זמרה, אוטוביוגרפיה שיצא לאור באופן פרטי ומתארת את מסע חייו של סימון מילדותו במרוקו הספרדית ועד עלייתו למדינת ישראל. זווית אישית על חיי הפרט והקהילה בצל אירועים היסטוריים ושינויים חברתיים ואחרים. למטרת הנחלה זו חשוב שנקבל אלינו מסמכים כדי שנוכל לשלבם במכלול הקיים. המפגש היום אינו דוגמה לפעילות חשובה של המרכז. לראשונה מתקיים כנס העוסק בטנג'יר ובמרוקו הספרדית במלחמת העולם השנייה. האזור שימש למפגש תרבויות יהודית, מוסלמית ונוצרית והיחסים ביניהם היו מורכבים. באותה התקופה שימש האזור למעבר לפליטים יהודים מאירופה וגם למרכז לפעילות חשאית של גורמי ריגול שונים. המטרה בכנס זה היום היא לחשוף את גורלה של קבוצה קטנה שהינה חלק מפסיפס הנושאים הרב באותה התקופה שאזור צפון אפריקה מעמיד לרשותנו לשאול ולחקור. בימים אלו עלתה לדיון ציבורי שאלת המספר 6 מיליון. מה היה המספר המדויק של יהודים שנרצחו בשואה וכיצד נקבע מספר זה ומתי? האומנם יש לדיוק המספרי חשיבות? האם יש חשיבות לסיפורו של יהודה רחמים מהאי לארוס, שטרחו עבורו הגרמנים וביולי 1944 השיטו אונייה, ועליה 1,400 מיהודי רודוס יחד עם 100 מיהודי האי קוס, על מנת לאוספו יהודי יחיד בדרך ליעד הסופי אושוויץ בירקנאו? האם חשוב באמת המספר 1,501, מניינם הכולל של היהודים על ספינה לשם חישוב המספר 6 מיליון, או שמא חשיבותו בהדגשת השיטתיות והטוטליות הגרמנית בשואה, עד האחרון שבהם. ובהשלכה לכנס הנוכחי, לטנג'יר הגיע גל פליטים גדול מאירופה. מספרם המדויק אינו ידוע, בין 2,000 ל-20,000. האם חשוב שנדע את מספרם המדויק? או שמא חשיבותם היא בעצם הגעתם לשם כתופעה ייחודית ובולטת של יד שהושיטו ליהודים באירופה באותה התקופה, כולל ליהודים בתוך מחנה ההשמדה אושוויץ? אחת מהמשימות החשובות שלנו כאן ביד בן צבי הינה למצוא פיסות היסטוריה זנוחות שנשמטו בצד הדרך ונשכחו על רצפת חדר העריכה, להפיח בהן חיות ולשלבן במארג האירועים הכולל. השלם הופך אז לגדול מסך חלקיו, בעל צבע ומשמעות. זו גם חשיבותו של כנס זה הדן בעיר טנג'יר, פיסה זהירה במארג הכולל, להרכיב את השלם כשם הכנס הנוכחי. ולשאלה בה פתחתי בעניין קיום השואה באזור באנו דנים, כנראה שלא התקיימה שם במשמעותה עמוקה.
אך הפליטים היהודים שהגיעו לשם מאדמת אירופה, בגופם, בנוכחותם, בעשייתם ובדבריהם, הביאו לנוכחותה שם. שאלה בתקופת השואה או במלחמת העולם השנייה נותרה פתוחה. לא סיימנו המלאכה, גם איננו טוענים כי עלינו לסיימה. ובאחרית הדברים אבקש לסיים מדברי ברכה לאנשי ועידת התביעות המלווים אותנו. לילי בקמן, מנהל ועידת התביעות בארץ, על הליווי הצמוד והאוהד מאז הקמתו שמאפשרים את קיומו של המרכז. בהצלחה לבת שבע מחליפתה של עדינה, תודות רבות למרכז חיים הרצוג, לחקר המזרח התיכון והדיפלומטיה באוניברסיטת באר שבע, שותפינו הנאמנים לכנס זה. אבקש גם להודות למרצים המשתתפים שהסכימו להעניק מידותיהם ולהופיע היום, ולכם קהל נכבד, הנוכחים, המעודדים ומסייעים למלאכת העשייה שלנו. הכנס מועבר בשידור ישיר למרוקו, ולחברים הצופים בנו שם אומר, אהלן וסהלן בדיוסנה אל עזה, ברחב פיקום ג'מיען ואינשאללה יקון בנתנה עישו מלך, מן חילל לקיינה הלאה. ואחרונים חביבים לחבריי ממרכז התיעוד, פרופסור חיים סעדון, הרוח החיה בפעילותו הממושכת של המרכז, לאופר, לסנדרה ונסיה, שלושתם יחד כיד ימינו של חיים, ולרבים אחרים ביד, עמיתים שללא המסירות והאכפתיות, לא היינו רואים את פירות פעילותם כאן היום. תודה והמשך יום מרתק. תודה רבה, יעניב, על המילים החמות שאמרת ועל הדברים החשובים, ואני מתכבד להזמין כעת את מר אייל דוד, סגן השגריר בשגרירות ישראל ברבת מרוקו. אני מכיר את מר אייל דוד שנים רבות, ואני יודע שהמינוי שלו במרוקו הוא בעל חשיבות רבה. אני מבקש להודות גם למרים אלמלך לסר, עוזרת השגריר על הסיוע המשמעותי, ומנצל את ההזדמנות להודות למר מהדי אלביות מארגון מימונה על הרצון הטוב לשיתוף פעולה. מרוקו היא המדינה היחידה מבין ארצות האסלאם שבה מתקיים שיח השואה, וזה מאוד חשוב. אייל, בבקשה. תודה רבה על הדברים, תודה רבה לפרופסור חיים סעדון ולמנכ״ל יד בן צבי ולכולכם בעצם על ההזמנה להשתתף באירוע החשוב הזה. הבוקר, כמו שפרופסור סעדון אמר, אנחנו מכירים כבר תקופה ארוכה, ואני נרגש להיות פה בשני כובעים, גם כסגן שגריר ישראל ברבת מרוקו, וגם כחוקר שלפני שבע שנים קיבל מלגה מיד בן צבי למחקר שלו. המחקר שלי עסק ביהדות לוב טריפולי, שגם יש, זה אומנם לא התמקדות היום, אבל גם הסיפור של הקהילה הזאת בתקופת השואה הוא סיפור מאוד מעניין, ואני רוצה באמת להודות למרכז ולמרכז התיעוד יהדות צפון אפריקה, בעצם שמוביל חיים סעדון, על כך שהם מביאים לקדמת הבמה את הסיפורים של קהילות יהדות צפון אפריקה בתקופה החשוכה הזאת של השואה, ועל ההתמקדות שלהם היום בסיפור המיוחד של טנג'יר ומרוקו הספרדית בתקופת מלחמת העולם השנייה. אני רוצה להגיד שבשנה מאז שאנחנו בעצם, שיש נציגות ישראלית במרוקו, אני אגיד שאנחנו עדיין לא שגרירות, אנחנו משרד קישור, אנחנו מחכים לשדרוג ממעמד של משרד קישור לשגרירות, אנחנו בעצם שם אחרי 20 שנה של היעדרות, היה מרכז קישור בשנות ה-90, ועכשיו אנחנו חזרנו, בתקווה שהפעם זה להישאר לתמיד. אני רוצה להגיד שבשנה הזאת שהשגריר דוד גוברין ואני והצוות שנמצא איתו שם, אנחנו רואים את העניין הרב, את הדבר שלנו אנחנו התקבלנו בחום, אבל אנחנו רואים גם את העניין הרב שיש בקרב המרוקאים, לדעת יותר על החיים של היהודים בממלכה, על השיתוף הפעולה, על הסבלנות הקיימת וכמובן מבית המלוכה, ועל איך ההיסטוריה שלנו בעצם שזורה יחדיו. אני יכול להגיד שהיום, חוץ מהאירוע הזה שאתם מארגנים, יש עוד שני אירועים ששתי קבוצות מרוקאיות מארגנות אחר הצהריים, ושזה מאוד מחמם את הלב שלנו. יש אחר הצהריים כנס של בית הכנסת של מרכז הסובלנות המרוקאי לדיאלוג בין דתי, שמקיים כנס בבית הכנסת בטנג'יר, בית הכנסת משה נהון,
זה כנס אחד, ויש עוד כנס של ארגון מימונה, שכמובן פרופסור צעדון הזכיר, שגם המטרה שלהם לעודד עניין, במיוחד בקרב הצעירים במרוקו, לגבי ההיסטוריה של הקהילה היהודית בממלכה, שהיא חלק בלתי נפרד מהקהילה המרוקאית. לכן גם אני אשתף אחר הצהריים בכנס, אחד מהכנסים האלה, וגם השגריר. מאוד מאוד שמח לראות את ההיענות הגדולה, ואני מזמין כמובן את כולכם, כשיפתחו השמיים במרוקו, לבוא ולבקר ולראות במו עיניכם בעצם את השרידים של הקהילה בטנג'יר. יש עדיין קהילה קטנה שם, אפשר לבוא לבקר, ואני חושב שזה הייחוד של מדינות צפון אפריקה, שבמרוקו אכן ניתן לבוא לבקר ולראות את ההיסטוריה במו העיניים שלנו. אז אני מאחל הצלחה לכל המשתתפים בכנס היום, ושוב תודה וכל הכבוד על השימור ועל העבודה החשובה שאתם עושים במרכז יד בן צבי. תודה רבה. תודה רבה אייל על דבריך החשובים, באמת הקשר הזה מאוד חשוב לנו, ועכשיו אני מתכבד להזמין את פרופסור מרים פרנקל, ראשת מכון בן צבי. פרופסור פרנקל נכנסה לפני מספר חודשים לתפקיד של ראשת מכון בן צבי, אף שהיא מכירה היטב את המכון בתפקידיה הקודמים. אני מנצל את ההזדמנות לאחל לך הצלחה בתפקיד. קדמה לה בתפקיד פרופסור אופרת תירוש בקר, שהייתה שותפה לרעיון ולתכנון של הכנס הזה, כמו גם למגעים ממרוקו, וזאת גם הזדמנות שלי להודות לה על כהונה מרתקת, מאתגרת, ועל שיתוף הפעולה. בבקשה, מרים. אורחנו במרוקו, מרצים, משתתפים נכבדים. אני מתכבדת ומתרגשת לפתוח ביום זה, שהוא יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, את יום העיון המוקדש ליהודים וספרדים בטנג'ר ובמרוקו הספרדית. יום העיון הוא פרי שיתוף פעולה מתמשך ומבורך בין ועידת התביעות לבין מרכז תיעוד יהדות צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, מייסודו ובהנהגתו של פרופסור חיים סעדון, שהוא גם הרוח החיה מאחורי הכנס הנוכחי. מרכז התיעוד פועל למעלה מ-15 שנה במסגרת מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח. מרכז מופלא זה שם לו למטרה להעלות למודעות הציבורית את סיפורן של הקהילות היהודיות בצפון אפריקה בתקופת מלחמת העולם השנייה. בליווי ובתמיכה של ועידת התביעות פועלים חוקרי המרכז ללא לאות לאתר ולאסוף תעודה אחר תעודה, מסמך אחרי מסמך, כדי להרכיב את השלם ככותרת יום העיון שלנו, ולספר את הסיפור המלא של תולדות העם היהודי באותה תקופה מטלטלת, גם בחלק זה של העולם. ואכן דומה כגורלה של יהדות צפון אפריקה בתקופה זו, שהיה אלום ושכוח, כמו חבוי בצנעה לנוכח הטרגדיה המזוויעה שפקדה את יהדות אירופה, החל להיחשף בהדרגה ולהשתבץ בנרטיב ההיסטורי של תולדות העם היהודי. למרכז התיעוד חלק נכבד בכך ללא ספק. יום עיון זה הוא חלק מאותו מאמץ מתמשך להשגת מטרה זו. אני מבקשת להודות לפרופסור סעדון ולצוות הנפלא שלו, אופר, סנדרה, נסיה, על פעילותם המתמשכת לאורך השנים, ובמיוחד על ארגון כנס זה המיוחד כולו למרוקו הספרדית. בכנס היום התקבצו מיטב החוקרים כדי לדון ולספר ולהרכיב את השלם. זוהי גם הזדמנות נאותה להיפרד מהגברת עדינה שודובסקי מוועידת התביעות, שליוותה את פעילות המרכז מיום הקמתו. עדינה, לא הספקתי להכיר אותך ולא לעבוד לצידך, אבל מתוך מה שאני שומעת מפי אלו שזכו לכך, ההפסד כולו שלי. אני מבקשת להודות לך על שנות עשייה פוריות, על תמיכה בלתי נלאית במרכז, לאחל לך פרישה נעימה. סוף הוא תמיד התחלה של משהו אחר. אני מקווה ובטוחה שצפוי לנו כנס מרתק ומצפה בכיליון עיניים לשמוע את ההרצאות. תודה לכולכם. תודה רבה מרים ובהצלחה. ואחרונה חביבה, גברת עדינה שודובסקי. מרכז התיעוד של יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה הוקם ב-2007 בסיוע העדיף של ועידת התביעות. גברת עדינה שודובסקי ליוותה את מרכז התיעוד מהקמתו. אני מבקש להודות לה על היכולת שלה לשלב בין מחויבות גדולה מאוד לנושא שלנו, נדיבות ורגישות בשעת הצורך, כמו גם הקפדה על כללים ועל נהלים.
אישיותה המיוחדת של עדינה הייתה לנו ערך מוסף לאורך השנים, ואין לנו מילים להודות לה. עדינה הודיעה על פרישתה מהעבודה, ואנו שולחים לה את ברכתנו להצלחה בדרך החדשה שבחרה. דעי לך שתמיד יש לך פינה חמה ואוהבת ביד בן צבי, ונשמח לארח אותך בכל הזדמנות. עדינה, בבקשה. מרים פרנקל, יעקב יניב, חיים סעדון, עופר ברזילאי, ושאר הצוות, המסורים לעבודה של מרכז התיעוד ושל יד בן צבי. כבוד לי היום לשאת דברי ברכה בשם ועידת התביעות ובשמי בפתיחת יום העיון לרגל יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. מילים אחדות בקשר לעבודה של ועידת התביעות. ממשלת גרמניה התחילה לקבל ב-1992 תביעות על רכוש יהודי קהילתי ופרטי שנגנב במזרח גרמניה, כולל ברלין. עם הכסף ממחירות פומביות של נכסים יהודים שנגנבו מיהודים בשנים של המשטר הנאצי בגרמניה, ועידת התביעות מעבירה כספים במקרים שחיים עדיין יורשים ושאין, יותר מ-90% מהכסף המשומש לספק צורכים לניצולי השואה, כולל ציוד רפואי ושעות ציוד בבית. עדינה, סליחה, את חייבת להוריד את הנייר קצת, כי הוא מכסה את המצלמה. אוקיי, את המצלמה. עכשיו זכינו לראות אותך. אוקיי. סליחה. אוקיי, אחוז קטן מיועד לפרויקטים של מחקר, תיעוד וחינוך על השואה, כדי שהעולם לא ישכח את התופת שעבר על היהודים באירופה ובצפון אפריקה בשנות המשטר הנאצי. ועידת התביעות תומכת בפרויקטים האלה בכמויות שמתרבות כבר מעל 20 שנה, ובתשע השנים האחרונות גם תומכת קצת בסרטים מקצועיים על ההיסטוריה של השואה. אני עובדת במשרד ועידת התביעות בירושלים כבר 17 שנה, ומההתחלה של תמיכתנו בפרויקטים של מכון בן צבי, במחקר ופרסום על השואה, אני מלווה את כל העבודה שבתמיכתנו. הייתה לי הזכות ללמוד במשך השנים על מה שעבר על הקהילה הזאת, דרך ערבי עיון, כנסים, הרצאות, קריאה ספרי מחקר וחיפוש במאגרי המידע באתר. אנו מעודדים שותפויות בין מרכז התיעוד לבין מוסדות אחרים בתמיכתנו, בכדי לחשוף לאוכלוסיות רחבות בארץ ובעולם להשפעת הנאצים בהרבה מדינות ולכיבוש הצבא הגרמני, לא רק באירופה, אלא גם בצפון אפריקה. אפילו בארץ ישראל התחילו להתכונן לפלישה האפשרית לאדמתנו, שנמנעה רק על ידי הצבא הבריטי, בלחימה בצפון מצרים ובמבצע לפיד של הצבא האמריקאי. גם ממשלת וישי וגם הפאשיסטים האיטלקיים העבירו חקיקה אנטישמית בארצות צפון אפריקה, מרוקו, טוניסיה, אלג'יריה, לוב ואתיופיה, והתחילו לערוך שלוחים למחנות הריכוז בצפון אפריקה ולמחנות השמדה באירופה. במידה גדולה המאמצים של מכון בן צבי לשתף פעולה עם מוסדות אחרים ועם משרד החינוך דרך מתח הצליח להפיץ מידע על פרק ההיסטוריה הזה, המעט ידוע בעבר, לתלמידים רבים כחלק מהלימוד בבתי ספר ארציים על השואה. בנוסף, המרכז כבר ראה הרבה הצלחה
בחשיפת ההיסטוריה בזאת, הזאת בעולם, דרך הלאה תקופתית של חומר היסטורי בשפות עברית, אנגלית, צרפתית וערבית בעמודי המדיה החברתית שלו. בוועידת התביעות נתכבד להמשיך לתמוך במחקר ופרסום של מרכז התיעוד בקשר ליהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, ונמשיך לעודד עוד שותפויות שלהם עם מוסדות בארץ ובעולם. אנו מברכים את יד בן צבי בישר כוח על יום העיון הזה לרגל יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, שמשך מאות משתתפים, ומחלים להם המשך עבודה פוריה וחזרה לתוכניות שיתקיימו פנים אל פנים. יום נעבור והרבה הצלחה. תודה רבה לך, עדינה, באמת על שנים כל כך טובות של עבודה משותפת, ואנחנו נאחל לבת שבע הצלחה, בת שבע שמחליפה אותך, נאחל לה בהצלחה. לסיום חלק הברכות אני מבקש להודות לחבריי בצוות מרכז התיעוד, לאופר, לסנדרה, לנסיה, על הצעידה המשותפת כל כך הרבה זמן. אני מבקש להודות למרצות ולמרצים, ליושבות הראש של המושבים, לסרה פרי, לניר ולאורטל מיחסי הציבור של יד בן צבי, לאפרת וגם לצוות המתרגמים המנוסה שהתלווה אלינו לאורך כל היום. ועכשיו יש לי הכבוד להציג את פרופסור שלמה בן עמי, שהסכים לתת לנו את הרצאת הפתיחה. להבנתנו הדרך הנכונה להבין את מצב היהודים ולהבין את ההקשרים שבהם חיה הקהילה, ואת זה ביקשנו מפרופסור בן עמי לעשות בהרצאת הפתיחה. פרופסור שלמה בן עמי נולד בכלל בטנג'יר, והביוגרפיה שלו שזורה בביוגרפיה של המדינה, מקיבוץ, עיר פיתוח, ועד להנהגת המדינה בתפקיד של שר החוץ, השר לביטחון פנים, חבר בוועדת הפליטים שעסקה בזמנו בהסדרים עם האמריקאים, אבל פרופסור בן עמי מבחינתנו גם באמת מבחירי ההיסטוריונים בארץ, בעולם, בוודאי בתחום המומחיות שלו לספרד, לספרד של פרנקו, על כך הוא כתב בספר ובספרים רבים אחרים, ספרד בין דיקטטורה לדמוקרטיה, והיום פרופסור בן עמי מכהן כסגן נשיא של The Toledo International Center for Peace. בנושא הרצאתו של פרופסור בן עמי יהיה לוליינות גליציאנית, ספרד של פרנקו במלחמת העולם השנייה, ואנחנו כבר מודים לך על ההרצאה. תודה.